איך תדעו שאתם מתאימים? לקמפוס אילת. אתם יכולים להתאמן בסטודיו הכי גדול ומפואר בארץ. אבל אתם מעדיפים את הקבוצה הקטנה שלכם, עם הנוף הכי יפה בארץ. בדרום אמריקה, הייתם יכולים להתפנק במלון עם אחלה של חדרים, אבל תמיד בחרתם בגסטהאוס. הכרתם אחלה של אנשים. אתם יכולים לצאת בערב לבר המטורף שכולם מכירים. אבל אתם מעדיפים לצאת לבר השכונתי, איפה שהברמן מכיר אתכם. ורגע לפני שאתם בוחרים איפה ללמוד, ברור לכם שאתם לא מתכוונים להתפשר על התואר, אבל גם לא על החוויה. נתראה ביום הפתוח, בקמפוס אילת של אוניברסיטת בן גוריון בנגב.